טוב, בגלל שכל התמונות האלה נראות כאילו שהצלם רועד, ככה לפחות הם נראו לפני שהגעתי לכאן. החלטתי לעשות וידאו אחד, להוכיח לעצמי ולמי שרואה שהצלם לא רועד, והתמונה רועדת. ברייס קניון, האמפיתיאטרון, מהאינספיריישן פוינט, מקום יפהפה. Did you see the trail down there? Oh, don't do that. See down there? It's a flat spot. See it over here, flat.